אתם מכירים אותה עוד מעט? מכירים, דודי אמסלם. סחתנו על העניבה. דודי, אתם יודדים? כן. יודדים. יפה. מה שלומך? אני אחלה, ברוך השם. אתה אפשרת? אפשרתי. היית בפריזר שלושה חודשים. יש סרט כזה פעם, אתה יודע, על אחד, לא זוכר מזה, שוורצנגר או סטלון, שהקפיאו אותו והוא התעורר אחרי 100 שנה. אז אתה מתעורר עכשיו, הוא רוצה להגיד לך, אנחנו 10 ימים לבחירות. המצאה של שמאלנים, אז זהו. למה? למה לא התראיין? אתה חודש וחצי. אני מחליט מתי אני מתראיין ומתי לא. אז למה הפסקת? התראיינתי כבר מזמן, דרך אגב, התראיינתי מספר ראיונות, גם התראיינתי לפני שבועיים. הכל זה שקר, אז הכל שקר. לנו על הזמן, הכל... זאת אומרת, לא היה רגע שבו מודיעים לך מצוות הקמפיין, או בנימין נתניהו עצמו, די דודי, זה עושה לנו נזק הסיפור. אף פעם לא מדברים איתי ככה. ואם היו מדברים זה היה עוזר? לא. אוקיי, לכן ידעו שלא דיברו. אז רק אנחנו... אף פעם דרך אגב לא דיברו איתי. אוקיי. כל תקופתי בכנסת, אף פעם לא אמרו לי מה להגיד, איך להגיד. אתה יודע, אמרתי שבוע... כנראה הבינו שאין טעם. חולים. אמרתי שבוע שעבר לגלית דיסטל, ואני חושב שזה נכון גם לגביך, שמתי אתה יודע שאדם בבעיה, כשרואים אותך בתשדירים של היריבים, יותר מאשר בתעמולה של המפלגה שלך. ובכל התשדירים מהצד השני, אני כל הזמן רואה אותך מה שאתה אומר על השופטת חיות, ואנחנו נדרוס אתכם וכולי. מה השאלה? האם זה לא מזיק לליכוד הסגנון הזה? תראה, אני רוצה להגיד לך משהו. אנחנו משחקים את הרגע, עכשיו אנחנו נמצאים במערכת בחירות, לדעתי דרמטית למדינת ישראל. האם אנחנו מדינה דמוקרטית, באמת, והאם אנחנו מדינה יהודית? זה הסיפור, זה האמת, זה רגע האמת, המבחן היום. ולכן מדינת ישראל לא באמת מדינה דמוקרטית, זה אצטלה של דמוקרטיה. סותמים לנו תפיות בכנסת, לא נותנים לנו ועדות, לא נותנים לנו להצביע עכשיו עבור החזרת שטחי מולדת. איזה מולדת? ים. מים כלכליים, מים טריטוריאליים. אגב, מים טריטוריאליים וגם מים כלכליים, הקרקע זה, הקרקע של הים זה שטחי מולדת. אתה הולך להקים שם... אבל חבל לדבר, דרך אגב. הכל חבל, הוא ממהר לאן שהוא סע, סע. אם זה לא שטחי מולדת, אז מה בעצם, אז למה יש לך זכויות קיבוח שם? תבין, הרי על המים אין בעיה. הקרקע היא הבעיה, לכן זאת טריטוריה ישראלית לכל דבר ועניין, ולא רוצים להביא אותה גם לכנסת. כן, אז לגבי הדמוקרטיה. רק שרוצים לסגור את ערוץ 14, שלפיד עושה מסיבת עיתונאים מחליט, כתבי ערוץ 14 לא נכנסים. לא, לא רוצה לסגור, הוא רוצה שיכריזו עליו תקרית העמולה, אתה צופה בערוץ 14. דיקטטור קטן מזכיר לי באמת הדיקטטורים הגדולים בעולם, וזה השמאל. ומה אומר אסא כשר? כן. אחד בעצם מהאדמו"רי השמאל. כן, ראיתי. מדינה מתוקנת, היה צריך להצביע בבוא בכנסת, אבל הם לא מתנהגים יפה. לא מתנהגים יפה. כן, כאילו דמוקרטיה זה פרס. אז שאלתי את עצמי, הרי מחר נחזור לכנסת את אותם אנשים. אנחנו עדיין מבחינתך לא אחראים. אז למה שתעבירו חוקים, אחי? תעשו מה שאתם רוצים. עכשיו, זה מה שקורה. ואני אומר לך שאנחנו קרובים לנקודה שהשמאל קובע שאנחנו גם לא יכולים להצביע בקלפיות, האזרחים. לא, לא. הם לא, אין להם השכלה מתאימה, הם לא יודעים. אנחנו נדאג להם. אתה עושה עכשיו הוצאת דיבה. כי אף אחד לא אומר את זה, ואף אחד לא יעיז. אתה בעצם טוען מה, שהשמאל יותר משכיל מהימין? זה לא נכון. קודם כל, ברמה העובדתית זה נכון. אבל, דרך אגב, גם יותר עשיר, בעיקר יותר עשיר. וזה גם גוזר את ההשכלה. וגנב את הכסף? למה אני אומר את זה? הנה, קראתי את הטור שלך שבוע בעיתון. לפני שבאתי, אמרתי, בוא נראה מה אתה כתב. הטור הנוכחי. הופתעת לראות שהוא... בוודאי. הופתעת לקרוא. הופתעתי, בדרך כלל אני לא קורא. אבל אני... עשית לך שורי בית. עשיתי הכנת, כן. הרי אתה כותב שם שאמסלם דוד ימנה את חברי מרכז הליכוד לשופטים בבית המשפט העליון. זה נכתב העליון. בציניות. דקה. אתה יודע. הכל ציני, לא הבנת. הכל ציני. ברור. הרי לא כתבת למשל... כשאתה מגן על הדמוקרטיה, זה שיהיה ציני. אתה הרי לא כתבת למשל שאולי אחמד טיבי יהיה שר הביטחון. כי אני חושב שזה... למה? אני אגיד לך... למה? בגלל שלפיד לא עשה את זה לדעתך? כי הסיכוי שאחמד טיבי יהיה שר ביטחון הוא אפס, והסיכוי של דודי אמסלם ימנה, לא יודע את מי, להיות שופט בעליון, גבוה. אני גם מציע, אל תכתוב מה אני אעשה, תכתוב מה עשיתי. ולכן אני מציע שאני אכתוב מה שאני רוצה, ואתה תעשה מה שאתה רוצה. כן, אז לכן אתה שואל... רגע, אם הוא בא לריב איתי, אז עד הסוף, בוא, אני רוצה לשאול אותך משהו. דודי, עכשיו, דרך אגב... לא, הוא קורא... אני רק אומר לך, אני אומר לך מה קראתי בטור של השבוע. אבל אני רוצה לשאול אותך, השבוע. דרך אגב, מתחילתו ועד סוף הוא רק הכפשות ושכחה. אני רוצה משוב כל שבוע, אם אפשר. בוודאי, בבקשה. עושים, אתה בעצם האיידול של אדם שנקרא רמי בן יהודה, תראה. אתם,
אני נותן, זה קולאז' פה מאוד מאוד חלקי, כי באמת, הוא רואה בך את האיידול שלו, והנה, אתה זה שמכניס אותו לכנסת. האם אתה, קודם כל, האם הוא הושע, כי הוא היה איתכם אתמול ביום חמישי, הליכוד אומר שהאיש הזה הושע, הוא נתן לכם את המגפון. והאם אתה חושב שמה שהוא אומר, נניח, שהשמאלנים הם צאצאים של נוכריות, שאמיר אסכל ורמי מתן נולדו לנשים של נאצים שברחו ארצה? דברים כאלה? תראה, אני לא מקרא, אני בעצם לא משגיח כשרות של כל אחד ואחד בליכוד, או מצביע ליכוד, ומה הוא אומר? זה לא משגיח כשרות. רק שנייה. זה חיבוקי, רמי, זה פטרון שלו. רמי הוא בן אדם טוב, אני אוהב אותו ברמה האישית, לא כל התבטאות שלו אני מקבל אותה. הוא שם הליכוד או לא? אני רוצה רק לספר לך מה אמרו בבלפור. במשך שנה וחצי, שנתיים, איזה כללות, מצווי זימה. מה לא אמרו נתן? מה עשו על משפחת נתן? כולל מה שאתה כותב. אתה מדבר עליו? כן, אני מדבר עליו, כי... זה הבושה, תבין למה אתה מתעסק. דודי, אני לא אשמתי אף אחד, גם לא אותך בבגידה. גם רציתי להזכיר לך. אני לא כתבתי שאתה בן של נוכריה. אתה יודע מי אישים את נתניהו בבגידה, בוא אני אספר לך, בוגי יעלון בכנסת. טוב, בוגי יעלון לא... אז הוא לא חשוב. רמי בן יהודה זה האיש של נוכריה. נכון, נכון. אתה מבין? אתה מבין שהתופעה הזאת גרמה ל-300,000 ליכודניקים, לא להצביע לדודי אמסלם, אני קורא אתכם לסדר, אני רוצה לשאול שאלה. לאור הדברים שאמרת על הדמוקרטיה והיהדות, מה העמדה שלך על החוק של סמוטריץ' לביטול עבירת המרמה והפרת אמונים, כולל על משפט נתניהו? כי נתניהו אמר, אני לא אתן. אני רוצה לומר לך דבר מאוד פשוט בעניין הזה. תראה, יש שני דברים שאנחנו נעשה אותם, בלעדי זה אין לנו מה לחזור לשלטון. אני אומר את זה כבר דרך אגב מבבת הכנסת וכל דבר, זה לא התחדש לנו עכשיו. אני לא עומד זה כתעמולת בחירות עכשיו. אני הגשתי עכשיו במזכירות הכנסת מונחים לפחות למעלה מ-10 חוקים. אבל מה שני הדברים? רק שנייה. הולכים לטפל בנושא המשילות והדמוקרטיה במדינת ישראל. אחד מהם זה החוק הזה, הגשתי אותו כבר לפני שנה. כולל על משפט נתניהו? לא קשור, אני רק מסביר לך. איך הוא קשור? אני אסביר, אתה יודע מי רצה להעביר את החוק הזה? קרמניצר לפני ב-2007. לא, הוא רצה לתקן את הוועדה. הוא רצה לתקן או לבטל. אתה יודע מי תמך בשיתנו החוק הזה ב-2010? ביילין וחבורתו. אתה יודע מי לא העביר את החוק הזה 12 שנה? אותו נתניהו לא העביר את זה 12 שנה. הפרת אמונים, אף אחד לא יודע מה זה. אתה רוצה להכניס בן אדם בצוהר על הפרת אמונים? תגיד לי אתה מה זה הפרת אמונים. אז רגע, שנייה, אני רוצה להגיד. אתה יודע מה זה שוחד, אתה יודע מה זה רצח, אתה יודע מה זה גניבה. מה זה הפרת אמונים? אני יודע שאתה אמרת שאם יהיו אשם בשוחד, הוא לא יכול להיות ראש ממשלה, אפרופו שוחד. דרך אגב, אני אומר דבר מאוד פשוט. אנחנו, כאן יש תפירת תיק, תבין. ראש ממשלה, מקבל מעטפות, רק שנייה, כמו מנדלבליט וכו'. אנחנו הרי בסוף לא טיפשים. המילה היא לא הסיפור. אף אחד לא חושב שאנחנו טיפשים. אנחנו מסתכלים מה קורה על סביב העניין. אני אומר לך, הפיכה פאר אקסלנס מה קורה פה. זה הכל אנשים שהוא מונה, אתה מודע לזה. לא חשוב, זה אגב. רוב האנשים שעשו טעויות הכי קשות זה עם אנשים שהאמינו אותם, בוודאי. אז מה? זה בן אדם שאתה לא ממנה. אז מה האינטרס? מה האינטרס שרוני אלשיך והמנדלבליט אנשי ימין יותר ממך וממני? אני לא רוצה, זו שאלה שכבר בעצם אנחנו מעלים גירה בה, חבל, בוא נתקדם. אוקיי, בוא נתקדם. אני אומר לך, מנדלבליט זה בן אדם ללא עמוד שדרה, הרי מה קרה? את הקלטות של שרה נתניהו עכשיו, שמישהו שהוא בעצם איש שפל, עכשיו עם שרה נתניהו, איש שפל, איש שפל שהקליט אותם בתוך ביתם, כי היה בן משפחה, זה אין בעיה. משלמים לו 300,000 שקל או 400,000. כל האנשים השפלים האלה, זה אנשים שהוא ממנה. אבל מה זה? זה אנשים שלו, זה מעגל הפנימי. חוץ ממך, כולם מדי מדינה. אני רוצה לומר לך, אני חוזר על הטענה. רוב האנשים שעושים בעצם את כל ה... בוא נגיד ככה. רוב האנשים שעושים שבעצם עובדים באנשים שבהם, זה אנשים שאתה ממנה, הם קובעים אליהם. הוא עכשיו יצא להגיד, אמרת שלא תיכנס לממשלה אם לא תהיה שר המשפטים. אני רוצה לשאול אותך האם זה עדיין בתוקף. כן. כן, לא תיכנס. כן, אמרתי, אני לא מעלה גירה, אני אומר פעם אחד, זה נגמר. לא, אוקיי, יש עוד דבר אחד שאמרת וחזרת בך. מה? שאם אחרי שיש לכם 61 עזרה, הם רוצים להצטרף אלן וסאלן? תראה, אני התכוונתי לרעיון, אני רציתי להעביר מסר. אני אוהב אדם, אני לא שונא ערבים. לא, אני אצלי, יש לי, אצלי בבית נכנסים ערבים, אני נותן להם ארוחה, אתה יודע. כן, אבל אתה לא... אבל אצל לפיד הם לא נכנסים לשירותים. עכשיו, זה לא תקשיב, נכון. תקה. לכן פייק, אנחנו לא. נטפל באוכלוסייה הערבית. הבנת. אזרח ערבי הוא כמו אזרח ישראלי. לכל דבר בעניין בנושאים האזרחיים. אתה דיברת עם נתניהו על הדרישה שלך לתיק המשפטים, או שהוא שמע על זה בטלוויזיה? אני
זה לא קשור, השיחות שלי הן לא חשובות. אתה שאלת חשובות. אותי, אני אומר, מדבר דרך אגב, כן. אני אומר את זה בטלוויזיה. אוקיי. אני לא אומר את זה לשניכם באיזה שירותים. אתה איש... דרך אגב, ולמה? לא בגלל שהסיפור... אני איש... זה שירותים? זה מעניין אותי. זה שירותים אני רוצה לספר לך עכשיו סקור. אני פעמיים כשהייתי שר, הגשתי מכתב מתפטרות לנתניהו. תשאל אותו. כאילו, בילה יכולה לבחר את הדירקטורים? לא, לא. אוקיי. אבל אני אומר לך, אני רואה את זה כנושא כמעט הכי חשוב היום. שיש מדינת ישראל. אחרת, המדינה שלנו הולכת טוב. תגיד, תסביר לי משהו. אז מה אנחנו מתכוננים? אז אולי אתם מדממים לבן גביר. אני מעלה השערה, שאולי תסכים או לא. בגלל שלשיטתך, המסר הזה, הליכוד מחביא, ובן גביר מעצים... א', אני מסכים איתך. דבר שני, בוא צריך להבין. בן גביר, אני מחבב אותו. יהודי חם, יהודי טוב. אני לא מקבל הרבה מההתנהגות שלו, בוודאי שלא הולכים לאיזשהו מקום שיש שם, אז הם מוציאים אקדחים וכו', עזוב, זה לא לעניין, וזה לא פותר שום דבר. אבל זה שאלה פופוליסטית. אנחנו לא מפלגה שנשענים על פופוליזם, אנחנו באים לנהל מדינה, זה אחריות. ראש ממשלה צריך להתעסק בנושא ביטחון, אנחנו מתכוונים לעסוק בנושא יוקר המחיה, שהוא כתב שבתור השבת שהכל פנטסטי, יש רפורמה. לא, לא כתבתי שהכל. אני רק יודע שאני משלם 30% יותר בסופר, אין מושג. אני רק יודע שמאז שנתניהו היה שר, אני רק יודע שהבן אדם עלה ב-130%. הוא דיבר על המשכנתאות. אבל למה אתה... כן, שאני מדבר כרגע על הריבית של לוקחי המשכנתאות, רק התוספת, בין 600 ל-1,000 שקלים בחודשים האחרונים, והוא טוען, תגיד, מה יהיה פה אינפלציה? עזוב, אני כלכלן 35 שנה, אמן לי, דודי, יש כיוון פתרון. אתה חושב שנתניהו צריך לתת לאימות עם לפיד? לא נכנס לזה, זה שאלה טקטית. אימות טלוויזיוני. זה שאלה טקטית לא מעניינת. מעניינת מאוד. הרי הוא מר טלוויזיה, הוא האורטור הגדול. אני אומר לך... לפיד רוצה... אותי לא מעניין, אתה עסוק כרגע באמת בפירוטכניקה. אני בא למהות. המהות, תבין. יש 300,000 מצביעי ליכוד שלא יצאו להצביע. אתה יודע איך להחזיר אותם? אם הם לא יצאו להצביע, אנחנו נקבל עוד פעם את גנץ, לפיד ואיימן עודה. זה מעניין אותי, אתה יודע איך להחזיר אותם? כן. אתה יודע איפה הם בכלל? אני אגיד לך. במשפט. אני אגיד לך. תראה, הם יושבים בפריפריה, הם יושבים בדימונה, באשדוד, בקריית מלאכי וכו'. הם ממופים? רק שנייה. כל מי שיש לו ניצוץ יהודי בלב, לא יכול להרשות לעצמו לחזור על מה שהיה פה בשנה האחרונה. כי אנחנו לא יהודים. בגלל ש... אמרתי, מי שיש לו ניצוץ יהודי בלב, אצלך יש לך ניצוץ, אבל לדעתי, הכעס והשנאה שלך גוברים על הכל. אבל לא כועס ולא שונא. אבל אני אומר לך. אבל בכל זאת אומר לי. עזוב, דרך אגב, אתה כתבת על הפיד בגלל שהיה בשנה האחרונה. זה ניתוח ביקורת תקשורת. כתבת על מה הוא עשה. אני אוהב. הרי הוא לא... אוהב את מדינת ישראל. אני חושב שהוא לא אוהב את מדינת ישראל. נכון. כן, אבל... הוא היה רסף. אבל אני רוצה לומר משהו. לפיד, אתה תפסת אותו, אומר דבר אמת, אחד. כן. אחד. מה? תגיד לי, הוא שירת בצהל, הוא היה בלבנון, רק שנייה, ירו עליו בלבנון, הוא היה בשיריון, הוא היה בנונמן, תבין, ראש ממשלת ישראל, ואת מי הוא מפטר? את יעקב פרי, על מה? מסכן, כתב, רק אתה מבין את הצבוע הזה. חבר הכנסת דודי אמסלם, יש לי בקשה אחת. תן לו לסיים. בשבוע הבא תקרא גם את הטור שלי. אני קורא. תודה רבה לך. כל טוב. עכשיו אנחנו...